רוצה שתדעו, אחיי החרדים, אתם לא לבד. ספינת הדגל של הימין מאחוריכם ב-100%. ולא כנדבה ולא כתרומה, כי אתם סיירת המטכ"ל של הזהות היהודית במדינה הזאת. ומה שקורה עכשיו הוא בלתי נסבל, בחסות 12 פייק ימין, מרכז בור ונבער, שמי שעומד בראשו אין לו אפילו תעודת בגרות, ושהיהודי הקדוש בעיניו הוא ישו. ובזכות שמאל אנטי-ציוני, לב המדינה הזאת, לב המדינה הזאת נדחק לשוליים. אתם יושבים כאן זכוכים ולא מבינים איזה רעידת אדמה תתרגש עליכם. אנחנו על סיפור.